שלום לכם. דיון נוסף היום בנושא בתי הדין הרבניים. דוח נציב תלונות השופטים שפורסם לאחרונה מייחד פרק שלם לנושא בתי הדין. הנציב מצביע על אי סדרים חמורים כגון הוצאת בעלי דין מעולם הדיונים, ניהולי פרוטוקולים לקויים, התבטאויות לא ראויות, עיכובים במתן החלטות ועוד. בנוסף, בית המשפט העליון חשף לאחרונה בפסק דינו כיצד דייני בתי הדין חורגים מסמכותם ומבטלים בלא שהתבקשו לכך גיורים שאושרו על ידי בתי הדין המיוחדים לגיור. בתוכנית היום נדון במצב של הבאים בשערי בתי הדין הרבניים, במעמדן של אנשים העגונות, מינוי דיינים ועוד. איתנו באולפן שלושה, עורך דין משה פרדס, טוען רבני, מומחה לדיני משפחה, עורכת הדין אורית דרור הראל, מומחית לענייני משפחה וירושה, ועורכת הדין סוזן וייס, מנהלת ומייסדת מרכז צדק לאישה, וחוקרת נושאי דת, מדינה ונשים. שלום לך גברתי. שלום. אנחנו נתחיל בשאלה קצרה וגם בתשובה קצרה. המצב כזה גרוע בבתי הדין הרבניים? כן, המצב מאוד גרוע. ודרך אגב, מרכז צדק לנשים הגיש את התביעה נגד הדיינים בבג"ץ בענייני הגיור, בביטולי הגיור. אז עוד מעט תרחיבי באמת בנושא שאת מייחסת לו כל כך הרבה משמעות על המצב הקשה בבתי הדין הרבניים. אנחנו נגיד שלום לטוען הרבני ולעורך הדין, משה פרדס. שלום וברכה. עד כמה באמת המציאות היא קשה? אני לא חושב שהמציאות כל כך קשה. המבקר מביע ביקורת על הרבה גופים. הגוף של בתי הדין הרבניים ביסודו הוא גוף לא רע. יש תופעות שצריכים לבקר אותם וצריכים לשפר אותם, ואפשר לעשות את זה. אבל בגדול, אני לא הייתי מסכים עם ההגדרה של חברתי עורכת דין וייס, שהמצב קשה וגרוע מאוד, הוא מצב לא כל כך טוב, אבל לא גרוע מאוד כפי שזה נראה אולי. עורכת הדין דרור הראל, יש לנו פה קטגורית וסנגור לבתי הדין הרבניים, מה עמדתך בנושא? אני לא מייצגת חלילה לבתי הדין הרבניים, אני רק אומר שטוב שנעשתה בדיקה, צריך להמשיך לעשות את הבדיקה, זה חיוני, זה חשוב, ולאורך זמן. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בדיון, אני רק יאמר פה, לפני שאנחנו מתחילים, שאנחנו פנינו לבתי הדין הרבניים, הצענו להם לשלוח נציג לאולפן, הם סירבו, הסיבות עימם, אבל אנחנו ננסה לעשות את הדיון הזה עד כמה שיותר מאוזן, וניתן לכל הדעות להישמע. גברתי, עורכת הדין וייס, באמת, את יכולה לשים את האצבע על הבעיה הקשה של בתי הדין, ומה צריך לעשות? מה צריך לעשות? צריכים לסגור את בית הדין הרבני. לסגור את בתי הדין הרבני. האמת היא, לא לסגור אותם, להפריט אותם. כלומר? כלומר, צריכים לשים אותם במה שנקרא באנגלית civil society, בחברה האזרחית. הם צריכים לקבל מעמד כמו כל בית דין אחר, כמו שצריכים להקים בתי דין לכולנו. כל אחד יכול לבחור את הבית הדין שמתאים לו. אם אתה רפורמי, אתה יכול ללכת לבית דין רפורמי, אם אתה קונסרבטיבי, אתה יכול ללכת לבית דין קונסרבטיבי, צריכים להפריט אותם. זה לא צריך להיות חלק מהמדינה. זה שיש להם שלטון החוק, זאת אומרת, זה שהם מתחת לשלטון, שהם חלק מהמדינה, הוא רע ליהודים, הוא רע לנשים, הוא רע לגברים. זאת אומרת, מה שאת אומרת, אני רוצה רק שהמסר יהיה ברור. העובדה שיש ממסד רבני, שהוא גם ממסד שיפוטי בעצם, שהוא מוסד שיפוטי, עושה רע לנו כאזרחים? כן, כי זה פוגע בזכויות האדם. ויש לי כאן רשימה של זכויות האדם שבית הדין פוגע בהם. תני לי דוגמה אחת של זכות שנפגעת. חירות הגוף, אפילו חירות הגוף. למשל. ואני מתחילה עם זה, כי זה משהו שאני יודעת שהרבה אנשים מותחים עליי ביקורת. תני לי, תיכנסי לרזולוציה של זה רגע. מכניסים גברים לכלא כי הם לא נותנים גט. למה שלא יכריזו שהנישואין הסתיימו? למה צריכים להכניס גברים לכלא? למרות שאני חושבת שהיום צריכים להכניס גברים לכלא, כי זה הפתרון היחיד. אבל זה פגיעה בזכויות אדם, זה פגיעה בזכויות הגוף. זאת אומרת, לשיטתך צריך שלא יהיו יותר בתי דין רבניים, שהכל יתנהל בבתי משפט אזרחיים. כן, כמו בכל מדינה בעולם כמעט, אני חושבת, חוץ מהפיליפינים. זאת אומרת, יש בכל מדינת המערב, יש בתי משפט שמכריזים מתי שהנישואים מסתיימים, לא צריכים את ההסכם של צד זה או אחר, ככה מנהל הדברים. ובאמת לנתק את המוסד הזה מהמוסד, נקרא לזה, מהכותרת, מהמדינה, הפרדת דת ומדינה. זה מאוד פשוט. אז תראה... הפרדת הדת, הבית משפט שהוא דתי, בית משפט הרבני, מהדת. אז אומר עורך דין פרדס, תראה, אומרת פה הגברת וייס, תראה, זה הפרדת דת ומדינה. למה לחייב אנשים
שהם באמת, אתה יודע, באמונה שלהם הם חילונים לגמרי, ללכת לבית הדין הרבני, שכמובן שהנורמות הנהוגות בו הן דתיות, ונכפות על אזרח שהוא, אין לו קשר לנושא הזה. רוב הציבור... אתה אומר שאני צודק. לא, אם זה היה המצב, שרוב הציבור במדינת ישראל היה בעד הפרדת דת ממדינה, זה מה שהיה קורה. היו מפרידים את הדת מהמדינה, והיו נישואים אזרחיים, והדת, חוקי הנישואים וגירושים, לא היו לפי ההלכה. אבל כנראה שרוב הציבור במדינת ישראל, ויש סטטיסטיקות ברורות בעניין, חושב שבנושאים של נישואים וגירושים, הוא כן רוצה, למרות שהוא מנהל אורח חיים חילוני, הוא רוצה שזה יתנהל לפי ההלכה. זאת עובדה. יש גם סטטיסטיקות שקובעות שאנשים אומרים, לא דתיים, שגם אם הייתה הפרדת דת ממדינת ישראל, אחוז גבוה מאוד היה בוחר להינשא לפי ההלכה ולהתגרש לפי ההלכה. אבל אתה יכול שאתה להתייחס לדברים שאומרת פה גברת וייס לנושא של הפגיעה הבאמת קשה, היא מתארת פה פגיעה קשה בזכויות אדם אלמנטריות. אני אומר לך, אני לא מתרגש מההאשמות הללו, משום שזה לא נכון. בתי משפט מכניסים אנשים לכלא, חוקים, מדינה, חברה, מגבילה... כמה סרבני גט מכניס בית המשפט לענייני משפחה לכלא? אני לא מדבר על סרבני גט כרגע, רק שנייה. נגיע כבר לסרבני גט. זו הדוגמה שנתנה גברת וייס. אוקיי, נגיע לסרבני גט. אני אומר, לשלול חירות של אדם, בתי משפט עושים את זה כל יום, דיני המס שוללים חירות של אדם, מגבילים עסקים של אדם, זה לא הבעיה. עכשיו, אם פוסקים פסק דין בבית דין רבני, שצריך להתגרש, ואדם לא רוצה להתגרש, לפי ההלכה אין אפשרות אחרת, כי הרי הנישואים לא נישואים אזרחיים שבית משפט יכול להתיר אותם ולהגיד, הייתם נישואים, מהיום לא. יש פה אקט דתי, שאם בית משפט, אם זוג נישא בנישואים דתיים, בבית משפט יחליט מהיום ועל אתם לא נישואים יותר, הנישואים שלכם מותרים, לפי ההלכה הם ממשיכים להיות נישואים. והילדים שהתחתנו, שיוולדו מאותה אישה שתינשא למישהו אחר, הם ילדים ממזרים. אז זה לא חוכמה להפריח סיסמאות באוויר שבית משפט יתיר את הנישואין. מה שאומר גברת סוזן וייס זה, נבטל את בתי הדין הרבניים, ננהיג פה נישואים אזרחיים, מי שרוצה ילך לבית הדין הרבני, אבל כחוק מדינה, מי שרוצה ילך לבית הדין הרבני, הציבור ינסה אזרחית ויתגרש אזרחית. אם רוב הציבור במדינת ישראל היה רוצה את זה, זה היה. רוב הציבור לא רוצה את זה, גם החילוני. יש מיעוט קטן שרוצה את זה. עכשיו, אז לכן אני חושב שהעיסוק הזה בנישואים אזרחיים או לא נישואים אזרחיים, הוא לא האישו. אז הנקודה הזאת ברורה, עורכת דין דרור הראל, אני מאמין שיש לך הרבה מה להגיד, ואת ודאי יותר קרובה בדעותייך לעורכת דין וייס, ולהפך, אני רוצה דווקא להקשות עלייך, למה כן אנחנו, או הרוב החילוני, יהיה לו נוח ללכת לבתי הדין הרבניים, וגם תביט עמדתך כמובן בשאלה שעלתה פה על השולחן. אז אני ככה החזקתי את עצמי יפה, אבל אני רוצה לשים כמה דברים על השולחן. קודם כל צריך להבין מה זה בתי הדין הרבניים. בתי הדין הרבניים היום הם אחת מכלי השיפוט שלנו, יש את בית הדין הרבני ויש בית המשפט למשפחה. כאשר יש משבר במשפחה, ואני לאו דווקא מדברת על הגיור, שהוא באמת פסק דין מאוד מאוד חשוב ומה שנעשה, אבל עיקר העבודה של בתי הדין הרבניים, הסכימו חברה איתי, הם בענייני נישואין וגירושים. וכאשר משפחה נמצאת במשבר היום, כשאנחנו בשנת 2012, יש זכויות לאנשים גם בבית דין רבני, גם בבית המשפט למשפחה. אדם במצוקה הולך לעורך דין, מתייעץ איתו, עורכי הדין צריכים לתת לו ייעוץ ולהגיד לו איפה ייטב לו להגיש הליך. עכשיו, המילה איפה ייטב לו, איפה המשמעות הזאת, איפה ייטב לו, זה אומר שבתי הדין, כמו בתי המשפט למשפחה, הם כלי משחק בתוך מערכה, שבו נגדיר אותה בצורה יפה, שהיא מלחמה. כאשר יש שתי ערכאות, שאנחנו יכולים להזיז את כלי המשחק בין שתי ערכאות, להגיש פעם אחת הליך בבית הדין הרבני ופעם אחת הליך בבית המשפט האזרחי, מלכתחילה בעיניי הדבר גורם נזק הרבה יותר מתועלת. כאשר אדם, במקום, כשהוא נמצא במצוקה, לבוא ולהגיד, רגע, אולי אני אנסה לפתור את המצוקה שלי, ואנחנו עוסקים בדיני נפשות, בדיני משפחה. נלך לגישור, נלך לפתרון אחר שהוא מכבד, ננסה למצוא אלטרנטיבה אחרת, נמצא באיזשהו סד מצוקה, כי אומרים לו, אם תפסיד ולא תגיש הליך עכשיו, היום, מחר, אתה תפסיד זכויות מהותיות, יש פה בעיה. כלומר, מלכתחילה העובדה שיש שתי ערכאות במדינה הזאת, שיכולות לדון באותם נושאים, יוצרת את הבעיה הזאת המהותית. אבל אני הרבה יותר עקרוני מזה. זאת אומרת, הבעיה של מרוץ הסמכויות היא בעיה ישנה, שאנחנו מכירים הרבה זמן כבר. יש כאן מצב של אי שוויון. יש מצב שאישה לא יכולה לכהן כשופט בבית. לפני שאת מגיעה לזה... אני התחלתי בבעיות, אני רק הצבתי את הבעיה בשביל להבין. אבל רגע, גברת, דיברת באמת על... הזכירה פה עורכת הדין דרור הראל, באמת את נושא מרוץ הסמכויות, ואת הלכת למקום של
דווקא של הזכויות, זכות זכויות האישה האדם. לשבת כדיינית. אני רוצה אבל ללכת למקום אחר, אוקיי? מה עדיף לאישה? האם זה באמת אוטומטית שלאישה עדיף לא להגיע לבית הדין הרבני? לא. האם אישה נחותה באופן אוטומטי בבית הדין הרבני? כן, כן ולא. אני לא יכולה לענות על השאלה הזאת ככה בצורה... תנסי, אנחנו, את יודעת, זה מדיום טלוויזיוני, אנחנו... אני אגיד לך משהו אחר. פעם הגיע אליי גבר לייצג אותו בשאלה של החזקת הילד שלו. והילד היה מתחת לגיל 6 אז, ואני אמרתי לו, תשמע, אני לא דורכת בבית הדין הרבני. למרות שהיו חושבים שזה טוב לו להיות בבית הדין הרבני, אני אמרתי לו לא, כי שם אי אפשר לדעת מה יקרה. אני לא יודעת מתי דיון מסתיים. אני לא יודעת מה הן הכללים של העדות ושל ראיות. זאת אומרת, זה לא קשור לגבר ואישה. זה כן גם קשור לגבר לאישה. האישה בהחלט במצב ש... למה? למה? כי היא לא נותנת את הגט, היא לא יכולה, ואין עילה לגט. זאת אומרת, לא ברור מה אין עילה לגט. אבל אם אני מדבר על סכסוך בין גבר לאישה, סכסוך בין גבר לאישה, האם באופן אוטומטי, וננסי רגע לענות באופן ישר לשאלה שלי, האם באופן אוטומטי האישה נחותה ברגע שמגיעה לבית הדין הרבני? כן, מכל מיני היבטים, מהעובדה שאין אישה שיושבת על הכיסא השופטים, נכון? בזה שהחוקים הם אינם שוויוניים. בזה שאין עילה לגירושין בעצם. אגב, עורך דין פרדס, קרא לך שהצעת לגבר ללכת לבית הדין לענייני משפחה בסכסוך גירושין ולא לבית הדין הרבני? בוודאי, אני חולק על גברת וייס, זה ממש לא נכון. הערכאה של בית הדין הרבני לא מעדיפה גבר או אישה. עצתך לזוג שבא אליך, זה אם הוא מאוד... גבר או אישה, אז אני אסביר לך. זה תלוי מקרה או שבאופן עקרוני אתה אומר, יש עדיפות? אז אני אסביר לך, זה תלוי במקרה. אם הגבר הוא זה שרוצה את שלום הבית למשל, עדיף לו לרוץ לבית הדין הרבני ולקוח את הרכוש שם. אם האישה היא זו שרוצה את שלום הבית, עדיף לה לרוץ לבית הדין הרבני. קשה להשתחרר בנישואים הדתיים. אני לא יכול שלא לשמוע את גברת... אבל משפט, לא סיימתי, משפט אחד. למה את לא יכולה לסבול את ה... שלום הבית, אני אסביר לכם משהו. שלום הבית, אני מצגת פה מגזר, אני עורכת דין חילונית, אני מופיעה הרבה בבתי דין רבניים, רוב הלקוחות שלי הם לקוחות חילוניים. כשזוג ניסה, ואמר פה עורך דין פרדס, הוא אמר, אנשים היום במדינת ישראל מקבלים על עצמם את ההלכה, כי עובדה שרבים רוצים להינשא בנישואים דתיים. בוא נעשה סקר. לא אמרתי מקבלים את ההלכה. מעוניינים בהמשך. אמרתי מעוניינים שנישואים וגירושים, לא דיברתי על כריכות, נישואים וגירושים יהיו לפי ההלכה. איזה ברירה יש להם? יש להם ברירה, יש להם ברירה. אפשר לקפריסין. לא, גם זה לא פותר את הבעיה. גם זה יגרשו שם. גם אלה שנישאים בנישואים אזרחיים, זה צריך לדעת, יגיעו לפתחו של בית הדין הרבני. זה בעיה אחת. בסיטואציה פחות כובלת. אני רוצה לשאול, זוגות שנישאים היום חילונים, ביום שהם נישאים, בטקס הדתי, והם מאושרים ושמחים, האם מבינים מה הם מכילים על עצמם? האם הם יודעים מה יקרה ביום שיהיה משבר בזוגיות? האם הם יודעים מה זה כתובה? האם יודעים מה זה מורה? דיברת על שוויוניות בבית הדין הרבני, ועוד לא הגענו לעניין המהותי, כשעורך דין וייס פה רמזה שאין שוויוניות. אתה יודע מה זה אישה מורדת ומה זה גבר מורד? אז אני רוצה לחזור אליך, עורך דין פרדס, ותן לך להשלים את הרעיון, אתה קצת מותקף, ניתן לך את הזמן שלך להתייחס לדברים. מרגיש טוב מאוד שאני מותקף, אני בטוח שלא מתכוונים אליי אישית. אגב, יש לי ביקורת על בתי הדין הרבניים, ואני אומרת בהמשך, אבל אני חושב שהנושאים הללו הם לא האישו, ואני אסביר מדוע. כשיש שני צדדים שבאים לבית הדין הרבני, בעיקרון, יש אחד שמרוויח מהפנייה לבית הדין הרבני, ויש אחד שמפסיד. זה לא משנה אם הוא דתי או חילוני, או גבר או אישה. להגיד שבית הדין הרבני מפלה את הנשים זה עובדתית לא נכון, ואני לא מדבר כדובר בית הדין הרבני. ואני התחלתי להסביר, להשתחרר מנישואים דתיים זה קשה. לכפות אדם, גבר או אישה, לתת גט כשניסו לפי ההלכה, זה פרוצדורה לא פשוטה. תן לי במשפט אחד, למה לאישה כדאי להגיע לבית הדין הרבני? אז אני אסביר לך. לרוב האנשים כדאי להגיע לבית הדין הרבני. למה? ואני אסביר לך מדוע. למה זה מעורר גיחוך? כי אני חושבת שזה לא מדויק. אני עובד 20 שנה בתחום, גם כטוען רבני וגם כעורך דין, ואני יודע על מה אני מדבר. אני רק 17, ודעותינו שונות, אבל בסדר. כל הכבוד, זה לגיטימי מאוד. יש סטטיסטיקות שקובעות שברוב המקרים של גירושין, הגברים הם אלה שרוצים לפרק את הבית ואנשים פחות. עובדתית, עזוב, למה זה ככה? לא חשוב. אוקיי. מכיוון שרוב הזוגות שנשברים, הגברים הם אלה שרוצים לפרק את הבית והנשים לא, ואנשים רוצות
להישאר בבית, בטענת שלום בית אמיתית, דווקא הסחבת והקושי להשתחרר ממערכת הנישואין, זה בית הדין הרבני. כן. לא בית המשפט, ואז האישה הזו. טוב לה ללכת דווקא לבית הדין הרבני ולא לבית המשפט. אתה אומר משפט, תראה, אתה אומר משפט. אני אומר את האמת, אני אומר את האמת המקצועית שלי. אתה אומר משפט שאני בטוח שרבים מהצופים שלנו מתקשים להתחבר אליו, שזה טוב שיש סחבת בבית הדין הרבני, כי זה בעצם מושך את הזמן של זוג נשוי. אם היית נותן לי, הסחבת שאני דיברתי עליה, התייחסתי לסחבת שדיברה גברת וייס. בית הדין הרבני לא ממהר לפרק בית. טוב, לא טוב, זה עניין אחר. עד שבית הדין הרבני מוציא פסק דין לכפיית גט או לחיוב גט, עובר זמן. אני אתן לכם להתייחס לנושא. ולא בכל רגע מילה, ולא בכל עילה בית הדין הרבני שש להורות על פירוק המשפחה. לכן, מי שיש לו עניין לא לפרק את המשפחה, וזה חצי מאלה שמתגרשים, או פחות מחצי, חוץ מהגירושים בהסכמה, בית הדין הרבני, בגלל המערכת החוקית ההלכתית, לא סחבת קודם כל. ההלכה שאומרת לא למהר ולחייב בגט, משרת את האינטרס שלו. כן, עורכת דין וייס, תגיבי לדברים אני אגיד, מאוד מעניינים של הטוען הרבני ועורך הדין. אני בטוח שגברת וייס יודעת שאני צודק מהעבודה שלה כעורכת דין. לא, זה נכון, אם אתם רוצים למשוך עניינים ולעשות סחבת. מי זה אתם? גם את. למה זה אתם? עורכי הדין? לא, אני לא משחקת את המשחק הזה. אני חושבת שאחרי שנה של פירוד, שנתיים של פירוד, צריכים לפרק את הנישואים. ואני רוצה לתת לכם דוגמה מאוד קיצונית שיש לנו במשרד. יש לי אישה שהיא מנסה להתגרש 14 שנה ולא מצליחה לעשות את זה. היא חיה עם בעלה 3 חודשים בלבד. אנחנו הגשנו בשבילה תביעת נזיקין, כמו זה חלק מהדברים שאנחנו עושים במשרד שלנו, והאישה הזאת עדיין נשואה לבעלה. עכשיו, גם אם רק הייתה אישה אחת כזאת, שאני הייתי אומרת שצריכים לסגור את בתי הדין רבניים. המצב שמאפשר, אוקיי, המצב משפטי שמאפשר מצב כזה שאישה צריכה להיות תלויה בבעלה כל כך הרבה שנים, בגושפנקה של המדינה לא יכול להמשיך. צריכים להפסיק אותו. אוקיי, זה התעללות, זה אי שוויון בעליל, זה אין חופש מדת, אין חופש לדת, ואני רציתי לתת עוד דוגמה אחרת. יש לנו גם, יצא לנו לייצג זוג שנסע לקפריסין. אמר, אנחנו לא רוצים את בית הדין הרבני, התחתן רפורמים, אוקיי? כי יודעים שבית הדין חושבים שהנישואים הרפורמים הם בטלים. מה קרה? הגיעו לבית הדין הרבני והחליטו שהם רוצים להתגרש. ואמרו שאנחנו רוצים שיכריזו עלינו כפרודים, אוקיי? אנחנו לא רוצים את האקט של הגט, אנחנו לא רוצים להיכנס לגט. לא רק שכפו עליהם לעשות גט, אבל הכניסו את הגבר הזה לכלא, כי הוא לא הסכים לעשות גט. אגב, קראתי עכשיו שיש, בסך הכל, מאז שחוקק החוק, אני חושב ב-2005, שמותר להכניס סרבנים לבתי הכלא. 95. מ-95, סליחה. בסך הכל כמה, 12 גברים נכנסו לכלא, ועכשיו גם קראנו על אישה סרבנית שנכנסה לכלא, ומדובר באלפי עגונות, נכון? אלפי נשים עגונות. אין אלפי עגונות. אין אלפי עגונות. שאלה מה זה הגדרה של עגונה, וכמה באמת הפירוט, כמה שנים חל הפירוט פה, שאנחנו צריכים להגיד, זהו, זה צריך להתפסק. אין אלפי עגונות, אין אלפי עגונות. ניתן לעורך הדין דרור הראל. אני רוצה לומר דבר אחד. המצב בבתי הדין הרבניים זה לא שהוא טוב לנשים או טוב לגברים. במובהקות אני חושבת שיש עדיפות לגברים שם, אבל אי אפשר לבוא ולהגיד באופן כוללני, כל גבר עדיף לו בית הדין הרבני, זו שגגה והרבה גברים טועים בזה, ויש גם עורכי דין שטועים בזה, זה לא נכון. אבל צריך תשובה אחת לעורך דין פרדס. עורך דין פרדס בא ואמר, לנשים טוב בית הדין הרבני כי הוא עושה שלום בית. אבל מה זה שלום בית? איזה שלום בית אמיתי עושים בבית הדין הרבני? איזה שלום בית ששני בני הזוג הלכו ושילמו לשני עורכי דין בשביל לעשות שלום בית בבית הדין הרבני? אמר כבוד הרב דיכובסקי מבית הדין הרבני הגדול, שלום בית עושים בבית, ובזה אני חושבת שזה הדבר הנכון ביותר. יתרה מכך, הייתי עם הסטודנטים שלי לאחרונה בבית הדין הרבני, עשו לנו יום פתוח. ביום הפתוח הראו לנו מצגת שהכינו בבתי הדין הרבניים, לא נתנו לנו להיכנס לעולמות הדיונים ולראות הדיונים, אבל באו והראו לנו סטטיסטיקה ש3% מתביעות שלום הבית התקבלו. 3% מתביעות שלום הבית התקבלו. זה המצב שטוב לנשים, ששם טוענות לשלום בית. זה ברור שזה מצב שהוא לא יכול להיות ככה.
בגלל זה אני אומרת, זה איזושהי כסות. המצב היום הוא מצב שהוא לא שוויוני במהות שלו. צריך להבין, בית הדין הרבני, כשיש סמכות מקבילה לשתי ערכאות, פוסק שונה במהות שלו. דיני הראיות שם הם שונים, הוא פוסק לפי דין תורה. הוא מפרש את כל המצב המשפטי לפי דין תורה. אז באמת, בנקודה הזאת אולי עורך דין פרדס, ניקח קצת איזה זווית בדיון הזה, ונדבר רגע על ההתנהלות, באמת, הדברים שמציג הנציב תלונות השופטים. עד כמה באמת ההתנהלות בתוך בתי הדין, שהרי הכל בדלתיים סגורות, ואי אפשר להיכנס פנימה. גם בתי משפט למשפחה. כן, נכון, אבל אני אומר, עיתונאים למשל, שרוצים לסקר דיונים לא יכולים, כי אי אפשר להיכנס, וזה דבר לגיטימי כמובן, כי מדובר באמת בענייני משפחה, אבל עד כמה באמת בתוך האולמות מתנהל שם, תראה, הנציב מציג פה תמונה של קרקס. אני לא קראתי את הדוח של הנציב, ואני יכול להגיד... הוא מספר שם סיפורים על דיין שקורא צ'קים שניתנו לו כראיות, הוא מספר סיפורים על פרוטוקולים, על באמת דברים שאני אומר לך, אני ביליתי הרבה באולמות משפט, אני לא זוכר דבר כזה. אני אומר לך. גם אם היה סדר. זה לא משנה. אני אומר ככה. אני לא דובר של בתי הדין הרבניים, אני עורך דין. אני אומר את האמת שלי, את האמת המקצועית שלי. יש דיינים שלא מתנהלים כפי שצריך. אני לא יודע אם הדוגמאות האלה הן קיצוניות או פחות, שלא מתנהלים כפי שסדרי הדין אצלהם לא בדיוק נשמרים, חותכים דברים באמצע, לוחצים על צדדים להגיע לכיוון שהם רוצים, יש דברים כאלה. אבל להגיד שכל הערכאה הזאת ככה מתנהלת, אני חושב שזה עוול. יש הרכבים טובים ויש דיינים טובים, וכל מי שמופיע בבתי משפחה, גם עורכות הדין הנכבדות שנמצאות פה, יודעות שזה לא נכון להגיד את זה על כולם. עכשיו, אני חושב שרוב ההרכבים של בתי הדין בארץ הם פחות או יותר במצב לא רע. בואו נגיד ככה, יש הרכבים שהם במצב טוב מאוד, ויש הרכבים ודיינים שהם במצב לא טוב. אני הייתי מצפה שלשכת עורכי הדין, על מחוזותיה, תביע יותר מעורבות במינוי דיינים. תביע יותר מעורבות בהכשרה של דיינים, בסטאז' שיחייבו אותם, בניסיון לשפר את המערכת. אתה יודע שדרכי מינוי דיינים, זה ועדה לבחירת דיינים, זה ועדה שהיא מורכבת גם משני נציגי לשכה, אבל גם שופטים ופוליטיקאים, זה הרכב משולב. אבל יש לי תחושה שהעולם החילוני, המקצועי, המשפטי והכל, התייאש מהערכאה של בתי הדין הרבניים. תעשו מה שאתם רוצים, כאילו אין לנו מה לעשות, לא מתערבים. לאחרונה, בבג"ץ של הדיינים שהתמנו לפני שנתיים, אז דווקא דורית בני של בית המשפט העליון, נשיאת בית המשפט העליון, דווקא היא ניסה להתערב קצת בפרוצדורה, אבל בדרך כלל נותנים לעניין לעשות את שלו. אז רגע, אני רוצה בנקודה הזאת, עורך דין דרור, עורך דין פרדס מעדן את התמונה או ש... לא, אני חושבת, בוא נעשה רגע קצת צדק בזה. אני מאמינה שהדיינים הם באמת, הם אנשים מאוד מאוד חכמים. הם אנשים מאוד מאוד חכמים ויש להם הרבה מאוד כוח. ואחת הבעיות שיש בבתי הדין הרבניים, שאין את השקיפות שאתה דיברת, ואני לא חושבת שיש שקיפות. נכון שגם יש דלתיים סגורות בבית המשפט למשפחה, אבל אין הלימה בשקיפות בין שתי הערכאות האלה. והדבר השני, שיש להם באמת כוח, אין בבית הדין הרבני סדר וודאות, כמו שיש לנו כשאנחנו מדיינים בבית המשפט למשפחה. גם בדין המהותי של פירוש דין תורה, גם מאחר ויש 3 דיינים שיושבים שם ולא שופט אחד, וגם כל הפרוצדורה מתחילת הדיון ועד הסוף. בבית הדין הרבני, הדיינים הם אלה שחוקרים את הצדדים, בבית המשפט למשפחה המצב הוא שונה, ועורכי הדין הם טוענים בפרונט, לפחות בדיונים הראשונים. השיטה היא שונה, המצב הוא שונה, ונוצר מצב שיש, הייתי אומרת, פחד מבתי הדין הרבניים, או פחד מהדיינים, או פחד מהפסיקות, ועוד פעם אני חוזרת לעניין הזה, שהפכנו לכלי משחק. בתי הדין הרבניים ובתי המשפט זה כלי משחק של הפחדה, לצורך כיפופי ידיים במלחמה הזאת של מאבק הגירושין, לצורך השגת מטרות אחרות, וזה הדבר הפסול האמיתי. ושוב אני חוזרת לעניין הזה שאנחנו צריכים לעשות הפרדה של דת ומדינה, כדי שלא יהיו שתי החלטות באותו נושא. זה דבר בעיניי פסול, הוא לא ראוי, הוא משרת עורכי דין ואני עורכת דין, אבל זה משרת למצב שהוא לא תמיד המצב הנכון שצריך. עורכת דין וייס, דיברו פה על נושא של המעורבות במינוי של הדיינים, ואת הזכרת את זה מקודם, על ההרכב של מי הם הדיינים האלה. אולי פה צריך להתחיל את השינוי? לא. כל עוד שאישה לא יכולה לשבת שם, זה לא ישנה שום דבר. חוץ מזה שיש בעיה עוד יותר גדולה. הדיינים הם לא מחויבים... אגב, איפה כתוב שאישה לא יכולה לשבת שם? זו שאלה טובה גם כן. לא, זאת אומרת, אישה יכולה להיבחר באופן היפותטי. האמת היא שאנחנו חתומים על הסתייגות
באמנה בינלאומית. אם במועצה דתית כבר יושבת אישה, אז אתה יודע. נכון. יושבות נשים במועצה דתית. אנחנו לא מצליחים לשים דיינים שהם חובשי כיפה סרוגה בבית הדין הרבני, איך אנחנו נצליח לשים אישה? יש חובשי כיפה סרוגה, סוזן. אוקיי, אין בעיה. אבל תחזרי לנקודה שדיברת עליה, על הנושא של באמת על הערכי... של הסידור? כן. של ה-Convention for Elimination of Discrimination Against Women? אוקיי, באמנה הזאת יש לנו הסתייגות. אנחנו כתבנו בצורה מפורשת שאנחנו בעד שוויון לנשים, אבל לא בנושא של נישואין וגירושין, ולא בעניין של נשים, ולא בעניין של שופטים בבית הדין הרבני. זאת אומרת, אין לכם אג'נדה... סעיף 7 ו-12 של האמנה, אנחנו חתמנו בהסתייגות על זה. זאת אומרת שאנחנו יודעים מראש שיש שם בעיה, ואנחנו לא מסכימים... טוב, מן הסתם את גם חושבת שצריך לסגור את בתי הדין הרבניים, אז אין לך עניין גם... לא, אבל אני רוצה להדגיש עוד משהו, אני לא יודעת... בקצרה, כי אנחנו לקראת סיום. אוקיי, אין בעיה. הדיינים עונים לרצון הקדוש ברוך הוא. אוקיי? ולכללים של הקדוש ברוך הוא. הם לא עונים לכללים של הצדק, הם לא עונים, וזה לא מה שהם מחפשים, אוקיי? והם לא גם כן כפופים למדינה, הם לא כפופים לחוק של המדינה. אין שלטון החוק, יש שלטון של הקדוש ברוך הוא. זה משפט מאוד קשה. זה גם לא נכון, זה לא נכון, הם פועלים מכוח... אנחנו לקראת סיום, אז במשפט, ותגיב בבקשה לדברים שאמרה גברת וייס. אני רוצה לומר שני משפטים ברשותך. סוזן וייס רוצה לסגור את בתי הדין הרבניים, זה לא מעשי, להפריט אותם, זה לא מעשי, זה לא יהיה, חבל לדבר על זה. עם אורית יותר קל לי לדבר. אני מציע דבר מאוד פשוט. סעיף 3 לחוק קובע אפשרות לכרוך בתביעת גירושין, רכוש, מזונות. אני מציע, ויש ועדה שמינה שר המשפטים נאמן, שזאת הולכת להיות ההמלצה שלה, שהודלפה החוצה, נבטל את הכריכה, לא צריך חקיקה בשביל זה, אפשר לעשות את זה באמצעות פסיקה בבית המשפט העליון, התפלאתי שזה לא נעשה עד היום. ברגע שלא יהיה כריכת רכוש ומזונות בתביעת גירושין, או בתביעת שלום בית ולחילופין גירושין, המשחק הזה ירד, ובית הדין הרבני יתעסק בגט פרופר. אני בטוח ש90% מהבעיות תיפתרנה, ובעיות הגונות של שנים רבות, הן בעיות בודדות, הן חמורות מאוד, לא זה האישו והבעיה המרכזית של מדינת ישראל. אוקיי, משפט סיכום שלך, עורך הדין... הלוואי והיינו יכולים להגיע להסכמה פה ולהחליט. צריך לבטל את מבחני הכריכה, צריך שלא יהיו שתי ערכאות שידונו בשני דברים, ועובדה שמזונות ילדים כבר קבעו שרק בתי משפט למשפחה יכולים לדון. אי אפשר לקרוא. מזונות ילדים, בסדר, אי אפשר לקרוא, אפשר להחליט את זה גם לענייני רכוש, גם לגבי מזונות אישה, ולפתור הרבה מאוד בעיות שקיימות. זה לא יפתור את כל הבעיות, זה יצמצם אותם, והלוואי וזה יקרה. וזה מה שהולך לקרות, זה מה שהולך לקרות בוועדה שלי. בוא נפגש עד 10 שנים ונראה, אני מוכנה להמר. אני רוצה משפט יכול לומר, אם אתה בעד לסגור את בתי הדין הרבניים, אז הביקורת היא לא ביקורת בונה, היא ביקורת שאין צורך בך. אבל אם הביקורת היא ביקורת בונה, בבקשה. משפט סיום. אני בעד. ההצעה שלך, אבל לדעתי, כשלב בדרך, תורת השלבים. נכון, בתורת השלבים. אני לא מאמינה שגם זה יקרה. זה יקרה, תקנו סעיף 4 לחוק יחסי ממון, תיקון מספר 4 לחוק יחסי ממון. רבנים לא מפרשים אותו כמו בית המשפט למשפחה. זה לא משנה. היום מאזנים רכוש בלי קשר לנישואים. אני בצער רב, אני אומר לכם, בצער רב אני נאלץ לקטוע את הדיון הזה פה. זה נושא משפטי מאוד מאוד רגיש ומעניין. לפחות כולם קיבלו את תורת השלבים פה. כן, אני מאמין שזה שיעור מאלף. הציבור, הצופים קיבלו עכשיו באמת שיעור מאלף בנושא של דיני משפחה. אני מאוד מודה לכם שדיברתם פה, עורך הדין וייס, עורך הדין פרדס, עורך הדין דרור הראל. תודה רבה לכם שהייתם פה, תודה רבה לכם הצופים בבית. אנחנו נתראה בשבוע הבא בעוד תוכנית של דיון נוסף. להתראות.